בוקר טוב, יום שישי, מסכת בבא מציעא, דף כ"ג. כבר כמה דפים אנחנו נתקלים במושג הזה שנקרא אבדה מדעת. מה אומרת לגבי חבית היין? שאם היא פתוחה, אבדה מדעת היא. מה זה אבדה מדעת? גם בתחילת הפרק ראינו שכשאדם מניח תבועה ומשאיר כמה קו בטווח של 400, שזה כאילו סוג של אבדה מדעת. מה זה אבדה מדעת? האם זה אבדה שלא צריך להחזיר אותה, או שזה הפקר? הרמב״ם כותב, המאבד ממונו לדעת, אין נזקקים לו. כיצד? אם אדם השליך כיסו ברשות הרבים, אף על פי שאסור לרועה לקחת לעצמו, מכל מקום פטור מלהחזיר. כי לגבי השבת אבדה נאמר, אשר תובד פרט למאבד ממונו לדעתו. משמע, אסור לי לקחת, אבל אני לא חייב להחזיר. איזה מין דבר זה? בעל כוחך שזה לא נחשב להפקר, אלא שאין חובת השבת אבדה. לעומת זאת, הטור כותב במפורש שמי שזורק את כיסו לרשות הרבים, זו אבדה מדעת, וכל הקודם זכה. ובאחרונים מציעים כל מיני אפשרויות להסביר את המחלוקת. בעצם, האם אבדה מדעת זה הפקר, או שאין חיוב השבה? הרי באמת, כשהתורה צוותה להחזיר אבדה, מה הייתה האלטרנטיבה? הרי בלי התורה היינו אומרים, נכון שאסור לגזול את הרכוש הזה, כי זה שלו, אבל אני לא חייב להחזיר את זה. כל מה שהתורה חידשה, זה לא שאסור לך לקחת את זה הביתה, אלא התורה חידשה שאתה צריך לטפל בזה ולהחזיר את זה. זו אפשרות אחת להבין. האפשרות שנייה להבין, שאם לא דין התורה, היינו אומרים שכשממון לא נמצא בשליטתו של האדם, הוא כבר לא ממונו. כך בעצם עולה מתוך דברי הרב זצ"ל, גם כן באיגרת, כשהוא מדבר על הנושא הזה של השבת אבדה לגוי, אז הוא מדבר על זה שבעצם כל המושג הזה ששמו בעלות, ככל שהאחיזה של האדם בממונו יותר רופפת, כך הוא פחות נחשב כבעלים. ולכן אם התורה לא הייתה מחדשת שצריך להחזיר אבדה, היינו אומרים שעל ידי זה שהאבדה לא נמצאת בשליטתו עכשיו, אז ממילא היא מותרת לכל אדם. ולא חייבים על זה לא בלא תגזול, ולא השבת אבדה, ולא כלום. זה שהתורה חייבה בהשבת אבדה, בזה היא גרמה לכך שהוא נשאר בעלים. אבל לפי זה, במקום שאין חיוב השבת אבדה, אז ממילא זה הפקר. לכאורה, זו המחלוקת. לפי התור, לולא התורה הייתה אומרת, היינו אומרים שכל אבדה זה הפקר. אז מילה אבדה מדעת, זה ודאי הפקר. אבל הרמב״ם סובר שגם אבדה מדעת, גם לולא התורה, כל עוד אדם לא הפקיר את רכושו, אין סיבה לומר שזה לא ממונו. וממילא, לכל היותר, זה אין לך חיוב השבה. כך מציעים חלק מהאחרונים. זה ביור נאה לנושא הזה. יש כאן בסוגיה שלנו דיון נוסף. מה אומרת ש... מה שואלת למה בעצם כשאדם יש לו... נו, כשאדם מוצא והיה ליבו, מה אומרת? היה ליבו נוקפו מלתלוא לעצמו. למה היה ליבו נוקפו? הרי לכאורה... ברגע שאדם מוצא, זה שלו. אז לכאורה, מה ההבדל בין אם מוצא בגל, או בכותל ישן, או בזפת, שאלו בו עשבים? אמרו האחרונים, שמדוע באמת בעל הגל או בעל הכותל לא קונה? כי אדם לא קונה, חצר לא קונה בדבר שיכול להיות שלא ימצא אותו. אבל בזפת,
התירוץ הזה לא שייך. כי תמיד בסוף הוא ימצא את זה. כיוון שהוא ימצא את זה, אז לכן חצרו אולי כן קונה, ולכן הוא חשש. יש כאלה שאמרו שהסיבה שהוא לא רצה, הוא לא רצה לטול לעצמו, כך כתוב בגמרא שרב לא רצה לטול, זה כי הוא, אדם רצה להתרחק מן הכיוון. כלומר, מצאנו שחכמים, גם כאשר דבר מסוים מותר, אבל הם מתרחקים, שזה הנהגה טובה.